מה המצב חברים? ברוכים הבאים לערוץ שמיות כולל, צילום עריכה ואנימציה ויצירת סרטים בכללי, לי קוראים רף. הרבה מכם שאלו אותי על ה-Black Magic, מה זה הקבצים האלה של קבצי רו, איך עובדים איתם, האם אפשר לנגן אותם, איך הם נראים, ובעצם מה אתם יכולים להשיג עם קובץ רו שאתם מקבלים עם מצלמת וידאו. ובקשה קטנה ממכם לפני שמתחילים, תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון הזה, תשתפו את הערוץ הזה אם יש מישהו שאתם חושבים כדאי לשתף את הערוץ הזה, אני רק אשמח, וכמה שמכם יצטרפו אליי, אני אוכל לעשות לכם יותר סרטונים מהסוג הזה, וקיצר כל הדברים האלה מסביב, כולכם מכירים קבצי רו בסטילס, כולכם מכירים לייטרום, ומה זה בעצם רו בווידאו, זה טיפה דומה, טיפה שונה. לא מזמן באחד הבקרים היה פה בוקר ממש יפה, היה נוף נחמד, היה ערפל קצת בין הערים, היה את הבתי זיקוק האלה שעדיין פה בחיפה. ובקיצר היה נוף יפה, אז צילמתי את זה וצילמתי את זה ברו, אנחנו נפתח את הקובץ הזה של ה-Black Magic Raw בדווינצ'י, נשחק איתו, אני אנסה לשבור אותו, כשאני מדבר לשבור אני אנסה למתוח אותו כמה שאפשר, להוציא ממנו כמה שיותר מידע, ולראות איפה הוא בעצם נשבר ועד כמה הוא בעצם שומר מידע, זה ממש מטורף, אתם תראו את זה, זה מגניב מאוד. וגם נראה תהליך עבודה עם רו, כי קבצי רו צריכים טיפה הכנה לפני זה, אתם לא יכולים סתם לזרוק אותם ולהתחיל לעשות עליהם תיקוני צבעים, זה טיפה שונה. איך עושים את זה? גם עכשיו אנחנו נעשה את זה בדווינצ'י. וחבל שאני אחפור לכם פה ואתם תסתכלו על הפנים המפוארות שלי, בואו נעבור לתוכנה ונתחיל לעשות כבר תיקוני צבעים לקובץ רו. אז זוהי דה וינצ'י ואתם הולכים לראות אותה יותר ויותר בערוץ שלי, אני הולך להשתמש ביותר ויותר גם מעבר לערוץ, אני מתחיל לעבוד עליה יותר, גם בעריכה. אני עדיין הולך להישאר עם פרימייר, אני אבל עובד עם דה וינצ'י כי תמיד לרצו לדעת עוד כלים וזה תמיד טוב ולפתח עוד כישורים בכלים אחרים. אבל בואו נחזור לענייננו. אז זה הצילום שצילמתי מהחלון שלי. סך הכל נוף יפה, אבל אני ממש אהבתי את החלק הזה של העננים, את כל האבק הזה פה, האבק או הרפל מה שלא יהיה, את העננים, את הרקע, היה מגניב. כרגע זה נראה זוועה ואני מסכים איתכם, הכל נראה אפור וכאילו המוות בא ושם אבק על הכל. אז בואו ניקח ונזרוק את השוט הזה כרגע לטיימליין ונראה מה עושים איתו הלאה. כרגע הוא ברו, כמו שאתם רואים כרגע יש לי Black Magic Raw, שתי צ'אנלס, זה הרזולוציה שלו, זה יותר מ-4K. זהו, בואו נזרוק אותו לטיימליין. אני כרגע לוחץ על הצד הימני, Add into Media Pool, וכרגע נלחץ ואומר לו Create New Timeline From Selected Clips. Create זה כרגע לא מעניין אותנו כל ההגדרות. זהו, יש לנו טיימליין. עכשיו זה חלון שנראה לכם אולי טיפה יותר מוכר, זה ממש דומה לפרמייר ובעצם לכל תוכנת עריכה אחרת, כי זו תוכנת עריכה דווינצ'י כרגע. אז אנחנו נחתוך את החלק הזה שפה נכנסת הרכבת, נשאיר חלק קטן מהסרטון הזה, כי אני לא רוצה שיהיה לנו את כל השיט הזה מסביב שצילמתי. פה אני כבר התחלתי להזיז את המצלמה, אז עד לפה נחתוך את זה ובואו נמחק את הקבצים, את החלקים הלא רצויים, וכרגע יש לנו חלק אחד קצר. יש פה את הקווים השחורים האלה שאני אעלים אותם כרגע פשוט בעזרת זום, זה כרגע לא רלוונטי איך ולמה עושים את זה. אוקיי, עכשיו בואו נעבור לקטע של הצבע, בעצם איך עובדים עם קבצי רו. זה שאתם רואים את הקובץ הזה מתנגן לי פה יפה וכאילו זה קובץ וידאו, הוא לא קובץ וידאו, ושום תוכנה לא תפתח אותו כקובץ וידאו, חוץ מתוכנה של דה וינצ'י שיש לה איזשהו פלייר לקבצי רו, אבל זה לא רלוונטי כי זה עדיין עושה את מה שאני עושה פה. אז כרגע עברנו ללשונית של ה-Color בדווינצ'י, זה הפאנל שבו אנחנו עושים את כל תיקוני הצבעים, זה הפאנל האימתני של דווינצ'י שכולם מדברים עליו, ואנחנו צריכים עכשיו להחליט מה אנחנו עושים עם הקובץ רו. אז בואו תראו בעצם מה היופי שלו בקובץ רו שלנו. כרגע אני בא לפה ללשונית של Camera Raw, זה סוג של מה שאתם מכירים בפוטושופ, אבל זה לא פוטושופ, אז זה פשוט הדבר היחידי שאני יכול להשוות איתו. ופה יש לנו אפשרויות לבחור, עכשיו תראו עד כמה זה מפגר, מה הדברים שאנחנו יכולים לעשות פה. כרגע אנחנו נבחר רק Use Project Settings, אני רוצה להשתמש ברזולוציה של הפרויקט שהגדרנו בפרויקט, אני לא רוצה לגעת בזה. Decoding, Decode Using, בואו ניקח קליפ, כרגע אנחנו רק מתייחסים לקליפ שלנו. ועכשיו White Balance, אתם מכירים את זה מילומטרי ואתם מכירים את זה מקאמרה רו של פוטושופ, זה פחות או יותר אותו הדבר, רק שזה עובד יותר טוב. Daylight, Cloudy, Shade. עכשיו אתם בטח אומרים, אני עושה את זה בפוטושופ, אני עושה את זה תמיד, אני מחליף את ה-white balance בסרטונים שלי, בואו תנסו עכשיו להחליף בסרטון שלכם white balance ותגידו לי איך אתם מסתדרים עם זה. זה סיוט. ופה זה כאילו אני עושה את זה סתם, כאילו בא לי כזה, אני עושה כזה. וכמובן יש לי את ה-custom שאני יכול לשנות לו את הטמפרטורה פה. זה ממש טמפרטורה שכמו שאתם מכירים. בואו ניקח S-shot. color space אנחנו יכולים לקחת Black Magic Design, לא בוחר ברק 709 שזה בעצם color of space שדרכו אתם תראו את הסרטון הזה, כי הכל אצלנו עובד ברק 709, יוטיוב, טלוויזיות, הכל. אני רוצה כרגע להשאיר עדיין ב-Black Magic Design כדי שעדיין יהיה לי יותר פונקציות פה. גם אני עדיין משאיר בפילם, צילמתי את זה ב-Black Magic Film, יש ממש אפשרות במצלמה עצמה להישאר בגמה של פילם, בווידאו, אז אני, פילם פשוט זה האיכות הכי גבוהה שהמצלמה יכולה לתת לי שם, אז אני נשאר עם פילם. ותראו עד כמה מפגר הדבר הזה, אני יכול להחליף איזו. לאחר שכבר צילמתי וידאו, אני יכול לחזור,
ולהגיד לא, אני רוצה איזו 250. באיזה וידאו אתם יכולים לשנות איזו, זה כאילו מדהים. Highlight Recovery, אם אתם מדליקים את זה, אם יש לכם שרופים פה, אז הוא ישמור עליהם. Tint, זה סגול ירוק. ו-Exposure, עכשיו שימו לב ל-Exposure, אז תנסו לקחת כל וידאו שיש לכם, לא משנה אם זה ב-C-Log, ב-D-Log, תנסו לשחק עם ה-Exposure, תגידו לי עד כמה אתם יכולים להרים את ה-Exposure לפני שהקובץ נשבר, לפני שהתמונה נשברת. פה אני יכול להרים מאוד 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 מאוד, ואני עדיין רואה details, יכול גם לסגור כמה שאני רוצה. ותראו, פתאום אני מתחיל לגלות פה עוד דברים מאחורה, עוד details. אני סוגר, ועדיין יש לי תמונה, זה לא סתם חשוך, אני עדיין יש לי תמונה, אבל היא פשוט באקספוז'ר יותר נמוך. בואו נשאיר את זה באפס. כמובן יש לי את הגמה קונטרולס, יש לי פה קונטרסט. אני לא מצליח להם לעשות תיקוני צבעים פה, אבל זה רק לתיקונים ראשונים, רק של הקובץ. לא, לטפס. יש לי פה את המיד פוינט, הילייטס. זה דברים שאתם מכירים בלומטריה, אבל אני מציע לכם, תנסו בלומטריה לשחק עם הקבצים שלכם. וזה לא סוג של התלהבות מוואו, יש לי מצלמה טובה ולכם אין. לא, פשוט אני מתלהב מהאיכות קובץ שבחיים לא ידעתי שאני אוכל לגעת בדברים כאלה בקובץ וידאו. אתה מצלם משהו ואתה מבין שוואו, אני יכול עכשיו למשוך את זה הרבה למעלה וזה ייתן לי עוד ועוד אפשרויות. ואז אתם מבינים שאתם יכולים גם לקחת אחרי זה עץ ולהחזיר ממנו את כל הדיטיילס. זה מפגר. אני אעשה ריסט. אז אנחנו כרגע שוב בחרנו את כל הדברים האלה. פה אתם יכולים לעשות תיקונים ראשוניים לקובץ אם אתם רוצים, וזהו. עכשיו בעצם פה בדווינצ'י אני לא רואה ככה את הקובץ שלי. הקובץ הזה, מה שהוא מראה לי, זה סוג של אינטרפולציה. הוא לוקח מידע של רואו והוא ממיר את זה לתמונה, אבל התמונה היא בעצם לא אמיתית, זה לא מה שאני אראה בקובץ הסופי. אני צריך ליצור סוג של פלט שהוא ידמה לי את המציאות, שידמה לי את הקובץ הסופי שאני אקבל. אז פה יש לנו את הנוד ההתחלתי שאיתו נעשה את כל התיקונים הקטנים האלה שנעשה, ואנחנו ניצור נוד חדש, ואנחנו נוסיף לו לט. עכשיו לט, אתם מכירים את כל הדברים היפים האלה של הלטים שאתם יכולים לקנות באינטרנט ולשים, וטיל אנד אורנג' וכל הדברים המגניבים, סבבה, זה לט קריאטיבי. אני מדבר על לט עכשיו שהוא לט פרקטי, זאת אומרת לט מעשי, ככה אני לא יודע איך לקרוא לאחרות. אנחנו כרגע בוחרים ב-3D LUTs, אנחנו בוחרים את ה-Black Magic Design, אנחנו צריכים לבחור פה את המצלמות שעם המצלמה שצילמנו איתה, ואנחנו זורקים פה, זה היה לי film to video, Black Magic Pocket 6K. ועכשיו אתה אומר וואו, זה נראה חרה, למה יש לי פה את כל הלבנים האלה, למה זה לא עובד לי כמו שצריך, ולמה הקובץ, למה הרסתי את התמונה שהייתה מגניבה ויכולתי לעשות את הדברים אחרים. אוקיי, לא הרסתי כלום, כרגע אנחנו נתנו פלט, ככה אני אראה את הקובץ אם אני ארנדר אותו as is, אם אני פשוט לא אעשה לו שום תיקונים ואני אזרוק אותו לרנדר, זה מה שאני אקבל, ולא זה. זה ממש לא מה שאני אקבל, זה פשוט פירוש התוכנה של המידע RAW. וזה כבר אחרי שהיא עוברת את תהליך העיבוד הראשוני של המחשב, של ה-LREC F709, זה מה שאתם תראו. עכשיו בואו ניקח וננסה להחזיר את הדברים, ויש לי פה בצד מה שפתוח לי, זה הסקופס. רגע, אני אקטין את החלון. סקופס זה כלי מאוד חשוב, אני אעשה לו סרטון בהמשך. ופה בעצם זה כל המידע שלי של השוט. יש לי פה את כל הלבנים האלה שאתם רואים, זאת אומרת יש לי פה את כל החלק הזה שאתם רואים. פה הלבנים האלה, מה שממש ב-1023 זה הדברים השרופים האלה, ויש לי פה מלא מידע. עכשיו בואו נראה מה יקרה כאשר אני אנסה טיפה להחזיר את הקהים האלה, להחזיר את התמונה למצב יותר ויזואלית, יותר נוח, נגיד ככה, לעין. אנחנו צריכים עכשיו לקחת את השחורים, אז הנקודה הכי שחורה זה העץ פה, וזה בעצם מה שאנחנו רואים פה בחלק הזה. אנחנו נגרור אותה למטה עוד ועוד ועוד ועוד, ואתם רואים שעכשיו טיפה הכל חוזר. אנחנו צריכים פשוט להניח את החלק הזה למטה כמה שאפשר, לא לדחוס את זה, כי נגיד זה כבר מתחיל לדחוס. אנחנו צריכים להניח ממש בקטנה, ואנחנו גם יכולים טיפה להוריד מההיילייטס, אז אנחנו בשביל זה ניצור עוד נוד. אני רוצה תמיד ליצור עוד... הנודים האלה זה כמו שכבות שתראו לכם שאתם מבין, עובדים בלומטרי ואתם יוצרים עוד לומטרי ועושים עליו את השינויים הבאים. אז זה נגיד לומטרי 1, זה לומטרי 2. לאלו מכם שעושים את זה בפרימייר. אז בואו, אני עכשיו רוצה להוריד את הלבנים האלה, אני רוצה להחזיר אותם. מה שאני עושה זה פשוט... אני לא אכנס אתכם עכשיו להגדרות פה בתוכנה, פשוט תראו מה אני עושה ותראו מה האפשרות שאתם יכולים לקבל מהקובץ הזה, ופחות מהדברים הטכניים של התוכנה. אז אני רוצה עכשיו להחזיר את הלבנים, יש לי פה מלא מידע דחוס, אני רוצה להוריד אותו למטה. אני בא ומוריד אותו למטה, ותסתכלו, פתאום זה כאילו אני לוקח ומושך איזשהו חוט והוא פותח לי עוד ועוד מידע. עוד, עוד, עוד. תסתכלו על השמיים, תסתכלו מה קורה לי פה. עוד. אוקיי, פה זה טיפה נהרס, אנחנו נתקן את זה ונחזיר את זה.
אבל תראו פתאום השמיים חזרו להיות כמו שצריך. ואגב, אני יכול פשוט לעשות, אני לא יודע אם זה נכון לעשות ככה, יש אנשים שיותר מקצוענים ממני בתיקוני צבעים יגידו שזה לא נכון, אבל אני פשוט לוקח מסכה, נותן לחלק הזה, נותן לאינברט, נותן לסופט, נותן לעוד סופט. עזבו, צריך לעבוד לזה, אבל כן, יש עוד דרכים אחרות לעשות את זה מבחינה נכונה של עבודת עם צבע. ועכשיו בואו נראה, אולי נוכל להחזיר את האמצע, אז אנחנו משכפלים את הקובץ הזה, מאפסים אותו, ובואו נחזיר את האמצע. אז אני רוצה עכשיו לקחת את החלק הזה ולתת לו אולי קונטרסט, ואת הפיבוט נוריד טיפה למטה. אני יכול גם לקחת עכשיו, למשוך את זה לפה. גם, יש לנו פה עוד מלא מידע בשחור שאנחנו יכולים להחזיר אחרי זה. ושוב, אתם עד כמה שאתם רוצים להיכנס לתוך הקובץ ואתם יכולים להחזיר מידע ממש מכל מיני נקודות פה. אני חוזר, אני רק מראה לכם מה נותן לכם הרוא. אני לא מנסה להשיג פה סופר פוטאג' מקצועי, וגם התהליך העבודה שלי פה קצת כרגע לא מסודר. לא עושים פה הרבה דברים כמו שאני עשיתי. אבל אתם כבר רואים את איכות הדיטל שאני חוזרת לכם בקובץ הזה. אני, שוב, אני כנראה מתלהב כי זה מדהים, לא ידעתי שאני יכול לקבל דבר כזה. וגם, אתם יכולים לקחת עכשיו ליצור עוד נוד, ונחבר אותו פה. ואני רוצה אולי לשנות את הצבע של השמיים, אז אני יכול לקחת כל מה שכחול, ולגרור אותו לצבע סגול או טורקיז כזה. וזה מדהים, זה פשוט לא נשבר הקובץ. אז כן, אלו הם קפצי רואו, ככה עובדים איתם. אז כן, אתם רואים שיש פה טיפה, תהליך טיפה יותר מסובך עם הקבצים האלה בעבודה איתם, ולא, לא סתם זורקים אותם לתוכנה, מתחילים לערוך ומתחילים לעשות תיקונים. יש לכם את ההכנה הזו שאתם צריכים לעשות לפני זה. אבל היתרון זה שנותן לכם הרבה מרווח פעולה, ואתם יכולים להחזיר הרבה מידע שעבד לכם בצילום, או שאתם יכולים לשנות צילום למשהו אחר לגמרי שאפילו לא התכוונתם אליו בצילום עצמו. קיצר, אתם ראיתם את האפשרויות, זה הרואו. אני אעשה עוד כמובן סרטונים בהמשך על דווינצ'י, על דווינצ'י התוכנה, ועל הבלק מג'יק, שאיתה נשתמש יותר ויותר, ומגיע עוד מהסרטון, סיכור יותר מלא. אני רוצה קצת להתבשל עם המצלמאות כדי שאני אוכל לתת לכם את המידע הנכון והמדויק יותר, אז זה יגיע בהמשך. ולפני שנפרדים, שוב, תרשמו לערוץ, תעשו לייק לסרטון הזה ותשתפו אותי אם יש מישהו, אתם חושבים שאתם חושבים לשתף את הסרטון הזה. דיברתי מהר היום. נתראה בפעם הבאה, ביי.